היום אנחנו מבצעים מבחן צריכת דלק. לקחנו שניים מהכלים הכי חסכוניים שיש בישראל. יש פה שלושה נראה לי. לא אלה, עזוב את הכלים האלה. כלים היברידים. טויוטה פריוס ויונדאי איוניק. מה זה חשמלי? הבאת לי, מה זה מכוניות גולף כאלה? זה מה שהבאת? לא, לא מכוניות גולף. מנוע בנזין ומנוע חשמלי. אנחנו ניסע איתן מכאן לקומפיוטסט אור יהודה, נרוקן לגמרי את הדלק, נמלא 10 ליטרים בדיוק, וניסע איתן לאילת. זאת אומרת, ננסה להגיע איתן לאילת. אוהד, אני דיברתי עם המערכת עכשיו, זה מבחן צריכת דלק, אני לא יכול לעשות בדיחות תימנים. אי אפשר בלי בדיחות תימנים במצב כזה. בוא, אני אוציא לכם דלק, בוא. איפה המפתחות של ה... אין פה, יש פה... אין... טויוטה פריוס זו למעשה המכונית שהובילה את המהפכה ההיברידית בעולם, כאשר הדור הנוכחי החל להימכר אצלנו בתחילת 2016. לפריוס מנוע בנזין ומנוע חשמלי, כאשר הכל עובד בצורה משולבת. יונדאי איוניק הגיע אלינו בסוף 2016 והיא מציעה תמורה טובה לכסף. כל כך טובה שנכון להפקת סרטון זה, זו לא רק המשפחתית הנמכרת בישראל השנה, אלא המכונית הנמכרת בכלל השנה. לאיוניק בדומה לטויוטה, מנוע בנזין ומנוע חשמלי, אם כי כאן זו מערכת מקבילה ולא משולבת. אמרנו שנרוקן את מכלי הדלק עד הטיפה האחרונה, שימו לב מה הולך כאן. כמה אנשים צריכים כדי להוציא דלק מפריוס? כנראה 40, כי עוד לא הגיעו כולם. אני יכול עכשיו בדיחות על תימנים? יש למישהו אש? כסף שלי, שלי. אני התימני פה. אני לא מבין למה אני לא יכול לעשות בדיחות על תימנים. אבל זה תוכנית על חיסכון בדלק. וגם אוהד תימני. עכשיו הוא לא בא לעזור לי, אתה מבין? עד הטיפה האחרונה. המסלול מתחיל כבר כאן, באור יהודה. מכאן נעלה על כביש 6 לכיוון ערד, נפנה ימינה בצומת חתרורים, ומשם דרך כביש הערבה לאילת. את כל הדרך נעשה עם מכונית ליווי שתהיה מלפנים, בכדי שלא תהיה מכונית אחת שתתמודד עם הרוח יותר מהשנייה. ודאגנו גם לגרר צמוד. המפסיד יערוך הכירות עם הנהג שלו, עם נפתלי. מבחן של סיבולת מי יחזיק יותר זמן עם כמה שפחות דלק, ובגלל זה אני סוגר את המזגן עכשיו, מפסיק לדבר, מתכופף קדימה ומנסה להחזיק מעמד, לא נוגע בגז יותר. על רוח, אני חי פה על רוח. שומע ארז, דבר. ברגע שאתה נתקע אחי, אין חברים, אני עוקף, לא מחכה לך שהגרר יקח אותך, אני באילת. טוב, אני צריך להוריד משקל. תראה, אני צריך לעצור פה רגע ואני צריך לסדר כמה דברים. משקל. מה זה, מה אתה עושה? זה משקל. מה זה, רעיון שלי? זה רעיון של... עשו לי בדיחות על תימנים. נו, אתה בא? אוהד! הגענו לערד. מחשב הדרך של האיוניק הראה שנגמר הדלק. עכשיו השאלה אם המחשב הוא סתם המלחיצים, או שבאמת האיוניק אוטוטו תעצר. אני בירידות לים המלח, רק עם ברקסים, אין לי כלום. הוא עוד נוסע, אבל הוא כותב שנגמר הדלק. נו, סבבה, נכון? תענוג. יש לך עוד דלק? יש לי עוד הרבה. איך אצלך? כן. מלא, לא האמנתי שישאר כל כך הרבה, אני יכול לילת חזרה. יש לך עוד דלק? חלפנו הרגע את צומת הערבה, נדלקה לי המנורה 182.5 קילומטרים מהרגע שיצאנו. ארז, נדלקה לי הרגע המנורה. מה קורה אצלך? יש! וואלה, אצלי יש קצת הרבה אחי, איפה... וואלה, זה נעים. אין מצב שהוא לא מחרטט אותי. נגמרה הבטריה, נגמר הדלק, נגמר. הייתי כבר באילת. אני כמעט עצוב בשבילו.
טוב, הוא אמנם הפסיד, אבל אנחנו 220 קילומטרים מהרגע שיצאנו. עכשיו ממוצע זה ליטר לכל 22 קילומטרים, זה לא רע בכלל, אבל אנחנו לא נספר לו את זה. מה נשמע? לא נלי, קח מתנה. אז זהו, נגמר? נגמר. אני צריך לעלות על הגרר? אתם יכולים לא לצלם את זה? לא, לא, לא מצלמים את זה. אה, לא תצלמו על זה? לא מצלמים את זה. אה, סבבה. אל תצלם אותי. בוא, בוא. סע, סע. קודם כל, החוף של מוש. כן, אחר כך נלך לאכול איזה דג באיזה מסעדה, ואז למלון, מנוח טיפה, ואז יוצאים לאיזה דרינק איפשהו. אני הייתי שמח שנלך למצפה התת-ימי. בן כמה אתה? אני אף פעם לא הייתי במצפה התת-ימי. כך רציתי המצפה התת ימי, אתה יודע, עם השנורקל. אני אעשה איתך. אז נכון, לאילת לא הצלחנו להגיע, אבל מסתבר שבמחיר מעט גבוה מנסיעה בתחבורה ציבורית אפשר להגיע מהמרכז עם משפחתית לאילת.